ועכשיו נראה לכם את תמונת היום שלנו. הפלג הירושלמי התעורר שוב לחיים להראות שהוא עדיין מוחה כנגד גזרות הגיוס, והנה אנחנו רואים את אחד המפגינים הולך בלי להתבייש עם הטלאי הצהוב שהנאצים שמו על יהודים בנסיבות קצת שונות. כי אני לא יודעת, אולי אתם צריכים שיעור קטן בהיסטוריה, ארי, אתה מומחה לנאצים. הנאצים לא בדיוק רצו לגייס יהודים לצבא הוורמאך, זה לא הסיפור. לא, זה ברור לחלוטין, אבל זה עולם מטאפורות ודימויים, ואתם תמיד מתנפלים על החרדי כי אתם שונאים אותם. במקום להתייחס לזה... לא שולחים אותם למשרפות, אתה יודע. במקום להתייחס לזה שזאת הפגנה של אנשים אידיאולוגיים, שמעדיפים מדי יום יום את הרוח על החומר, ומגשימים את חופש הביטוי, אתם מתייחסים אליהם כאל פורי חוק. עכשיו אני רוצה להגיד שאני לא יודע מי זה, אבל אני מחזק את ידיו של הרב החדש, שירש את הרב אוירבך, זכר צדיק לברכה, והוא ממשיך את ההפגנות, כי ההפגנות האלה הן נחוצות מאוד. כן, אוקיי. חופש ביטוי זה מקסים, ובאמת ראוי שלכולם... גנבתי לכם? איתמר, אתה יכול רגע להגיב? לא, הוא בסדר. הוא צריך להגיב לי, הוא צריך לתרגם את הדברים שלי, שלא יחשבו שזה... לא, איתמר, תגיד. דברי, לא. אני אומר דבר פשוט, אני בתור מי שהיום עמד בפקקים ואמר איזה יופי, טוב שהם מפגינים וחסמו כביש, לא קרה כלום. יש מושגים שצריך להוציא מהלקסיקון. נאצים לא כאן, לא בבית מדרשנו, לא אהבתי את זה, לא בגוש קטיף שעשו את הדבר הזה, וגם לא כאן. לא, זה גרמניה. אני אגיד לך משהו על השואה כסופרת ואומנית ואשת רוח דגולה, כמו שאלה אומר, יש דברים שהם לא מטאפורה, שהדבר עצמו הוא כל כך כל כך גדול, אתה לא יכול להשתמש בו בתור מטאפורה. אני נחרד ממעשים, לא נחרד ממילים, זה הכל. אז הם אומרים, אני לא חושב שיש מישהו בשולחן הזה שאומר, אל תיתנו לו לשים את זה, שימו אותו בתא מעצר, שיעשה את הדבר הזה. אבל המשפחה שלי, הפעם האחרונה שהם לבשו דבר כזה, דחפו אותם לתאי גזים ושרפו אותם. אז אתה עדיין יכול להיות לך חופש ביטוי, אתה עדיין יכול להיות יהודי מאזן, זה קאפו, אוקיי, זה שאלה אליך עכשיו. כמה ניצולי שואה עברו שם עכשיו, באמת? כולם כורדים בני 40 שם, במי הוא פגע? רצו שנדבר על זה, זה לא בדיוק, זה הרבה שצריכה להיות. הבחור שם מימין, אני לא מכיר אותו אישית, וזה, הוא בחור, הוא פעיל חברתי, מה שמכונה אקטיביסט, הוא היה בהפגנות מנדלבליט, והוא גם במאבק הנכים. זה מוסיף לזה שיור התא גאה במרץ... מזה עם הקסקט? כן, כן. יור התא גאה במרץ, אני לא יודע אם היום, אבל בתקופה מסוימת, היה היחסן שלהם. יור התא גאה במרץ. בסדר, כמה עבודה שלו, מה אתה רוצה? יש פה חבורה של אנשים... זה קונספירציה של החרדים והשמאלנים? תן לו. בסדר, סליחה. יש פה חבורה של אנשים שלא מעניין אותם הגיוס, וגם לא מעניין אותם, סליחה שאני מפקפק בכנות של האיש הזה, לא הנכים ולא השחיתות, אלא לחתור תחת כל האושיות של המדינה הזאת, ולכן הם גם חוברים ביחד, אחרת אני אסבר לך. אין, בא לך שבא. יש גם סיכוי סביר שחלק מהנערים האלה זורמים עם הזרם, וגם הם אולי היו כן רוצים להתגייס, אבל לעניין של הטלאי, חופש ביטוי באמת עד הגבול האפשרי, אני חושבת, ואנחנו פה בשולחן הזה שרפנו הרבה הרבה אנשים שאיזו, אתה יודע, מאפס לאושוויץ בכלום שניות. איזה בחירת מילים, שרפנו הרבה אנשים מאפס לאושוויץ. כן, אני מהפאות הייתי גורמת אותו לבק. אז הוא אמר נאצים, הוא הראשון שהגזים עם הדימוי על המצב. לא, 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 מי מפריע השימוש? שנייה, מפריע לי הרבה יותר השימוש בדימוי הנאצי על ידי פוליטיקאים לכל הכיוונים, בייחוד אתה יודע, ולמלחמות ולכאלה, מאשר העילוי הזה, איך יודעים שהוא עילוי? כי הוא מזרחי, הוא התקבל לישיבה, שלובש טלאי צהוב. הוא לא מזרחי. אני חושבת, חופש ביטוי כמובן, העניין הוא להשוות גיוס למעשה של גיוס של יהודים שמגינים על יהודים כדי שלא תהיה עוד אושוויץ. מה אני אגיד לך? ודאי שלא. שמעתי על דימויים יותר מוצלחים. לפני שנמשיך, ארי קם כזה מלא אזוז ועליצות. לא, אני חייב גילוי נאות, אני בעד ההפגנות כי אני מייצג אותם לפעמים. אה, כן, אז תגיד מההתחלה. נתתם לי את כל הנאום לתת כאילו מה? לפני שנמשיך. שופט תורה למעצרים בירושלים אחר, שתוכל לשבח גם אותו. אתם יודעים מי הייתה רוצה להיות שופטת תורנית מעצרים פה באולפן? אני. אוי ואבוי. ואת מי הייתי יוצרת? אותי. את שניכם. אותך קודם, זה נכון.